רק העניין של סולחה הייתה פה אי הבנה, פתרנו אותה, הכל חוזר לקדמותו. הדבר היחידי שמשתנה שאני עוזב כרגע את המערכת, נשארתי בבקינג כספי ובאחוזים שלי בקבוצה ואח שלי מלא את מקומי. חבר'ה, בכל משפחה יש בעיות, התקשורת לוקחת, אני צריך להגיד לכם, נפחת אותם מעבר לכל פרופורציה. במלון לא היה צעקות ולא היו כללות ולא היה שום דבר, הייתי שם אחרי זה בוודאות. הייתה אי הבנה ביני לבין אלי, היא נפטרה. מה שחשוב שהמודו הזה ימשיך הלאה ויצליח. אולי על השחקנים שככה חרגו מגבול המותר? אני חושב שגם הם מצטערים על זה. אבל בוא נסתכל קדימה. מה אתה רואה קדימה? רואה אליפות השנה, רואה את ליגת האלופות, מקבל לעבור שלב, לתת את הכדורגל יפה בבלומפילד. חבר'ה, שתבינו, אני אף פעם לא אהבתי עם אלי תביב. מה שאני מכיר אותו לא אהבתי איתו. היו בנו כמה אי הבנות, ועכשיו הייתה אי הבנה גדולה. שאני לא תופס פה צד, אם הוא בסדר, אני לא בסדר, יכול להיות שאני לא הייתי בסדר. כן, לא היו צעקות, אני חושב שהתקשורת ניפחה את זה מעל כל פרופורציה, ובאמת, ישבנו, דיברנו על הנושא, השארנו הידורים, מוני פשוט עסוק בעיסוקיו האישיים, אז הוא שם את האחיו במקומו, והכל ממשיך כרגיל. אז זאת הייתה הטעות, שמשה מההתחלה לא היה אמור להיות מנכ״ל. משה לא היה אמור, הנה זאת כל הבעיה. שאתם לקחתם מנכ״ל, ועשיתם את זה מנכ״ל, ועוד מנכ״ל בגדול, ושתי מנכ״לים, ושתי ממשלה. ממש לא! משה, אני חושב שהוא אדם מאוד חיובי. ואין לי בעיה עם זה, אם הייתה לי בעיה הייתי אומר. אבל אין לי בעיה עם זה שמשה מחליף את מוני. למה אתה עוזב מוני? ככה עם יד על הלב. כי קודם כל כן יעיף. לך לישון ותחזור מחר. לא, יש לי את העסקים שלי, יש לי את הבעיות האישיות שלי, אבל אני פה. ממשיך לגור באותו מקום. נראה אותך פה כל הזמן? פה לא כל כך, במשחקים. במשחקים כן. יש סיכוי שאתה תעזוב באיזושהי צורה, לא כללכת, גם מבחינת המניות. האם חשבת באיזושהי דרך למכור לאלי תביב, הוא ביקש ממך? ממש לא ביקש ממני, לא ביקשתי ממנו, ויש לי הפתעה, אני לא הולך. זה החיים שלי, זה חלק ממני. איך אני יכול לעזוב? האם יש סיכוי שתעזוב את הפועל באיזושהי צורה? לא, אני נשאר בפועל ואני לא עזוב את הפועל. אתה יודע מה, להרבה מאוד זמן. מוני, באיזו תחושה אתה יוצא עם השיחה שאתה לך עם האוהדים עכשיו? קודם כל אני חושב שהם התנהגו לא כמו שצריך. כלפינו, כלפי אלי, כלפיי. תשורת גם, אתם ואתם שמעתי שקיבלתם הסיגר ראש ואני מתנצל גם בשמם בנושא הזה. מעבר לזה הם אוהדים, הם צריכים להוציא את הזעם שלהם. עם כל זה אני אומר שאני לא יכול לעשות כולם מאושרים, זאת אומרת... כרטיסים, ועוד פעם כרטיסים, ומחירי הכרטיסים, והסברתי להם שכולם רצו בלומפילד, יש לנו רק 11,000 כרטיסים למכור. הם הבינו שכדי לשחק בבלומפילד, הם הבינו שבאמת אנחנו היינו צריכים... שכה, אי אפשר לאכול את העוגה ולהשאיר אותה שלמה, או בלומפילד או זה, אז יש בלומפילד, יאללה, נגמר! אלי, אתה יכול להגיד... מה עליך? אלי! מת עליך! ותהיה גזעי כמוני! כמוני! אבל אני יכול להבין אותם, לא לכולם יש את הכסף, ובאמת זה לא זול. אבל כקבוצה אין לנו ברירה, אלה המחירים. ויאללה הפועל.